דעת להכיר אותך. תן לי דעת להבין שמה שיש לי זה מתנה. זה לא שלי. כל עוד שאדם לא מודה להשם אין לו שכל. אין לו דעת. ומה זה שותה? מאבד מה שנותנים לו. יש לו עכשיו חיים. לא כסף. יותר מכסף. הוא לא יודע להעריך את זה. בכל החיים ידעו חסר, להכיר את החסדים של הקדוש ברוך הוא, להעריך אותם. איך זוכים לזה, אומר רבי נתן? אומר, שמחה לאיש במענה פיר. אומר רבי נתן, הדעת קשורה לדיבור. שאדם, מה שאדם מדבר זה הוא חושב, מה הוא חושב זה מדבר. כמו שכתוב, אדם ניכר בכוסו וכיסאו וכעסו. מה הוא מדבר זה מה שיש לו בפנים. רק זה היה כל הזמן לקופה. הוא שותה יין, או שהוא כועס, או עושה כיסו, או שנאבד לו איזה סכום כסף גדול, אז רואים באמת מה יש בפנים. אומר רבי נתן, הדיבור זה התגלמות הדעת, זה קודמוס הלב. אז על ידי זה שאתה תייצר עכשיו לך תובנות חדשות בלב, תובנות חדשות במוח, שתגיד כל הזמן, שתפח שמך פה בעולם שאני חי. חי חי הוא יודעך. כתבר שמה שאני חי, שאני נושם. נשים לו עליהם שקורא איזה אסונות, כמה עושים אלף ספרי תהילים, אלפי ספרי תהילים. מה לא עושים קבלים קבלות? שאנשים יתחילו לנשום. וזה שבכלל לא הפסיק לך את הנשימה. כמה צריך להגיד ספרי תהילים? שבכלל לא הגעת למצבים האלה. כמה לא עוד עושה? אבל אדם לא מדבר מזה. הוא מדבר תמיד ממה לא, כל הזמן מה לא. לא מה כן. אז זה אומר רבי נתן, שמחה לאיש במענה פיו. תגיד! מה השמחה לאיש במענה פיו? הדיבור זה מגלה את הדעת. מה השמחה לאיש? הדיבור. איך נהיה עצבות? כל מה חוזר על הצרות. זה מתחזק לעשות יותר הצרות. שמחה לאיש במענה פיו, כל הזמן לדבר את החסדים של השם. כמו שהזוהר אומר, קראנו זה במגיד, חובה על האדם תדיר, להשתאי תדיר, לספר את החסדים, את הניסים, את הנפלאות שהקדמור עושה לו. וברגע שהוא מספר את זה, האותיות האלה עולים לשמיים, באותיות האלה שעולים לשמיים, כל פעמיים לשמיים רואים את האותיות האלה, ומודים לקדוש ברוך שהוא ברא אותנו, ומתגדל ומתקדש פה של הקדמור בכל העולמות. אנחנו מעלים את כל העולמות. אז זה מה שדוד המלך אמר לה. אתה יודעת למה אני לא רוקד, למה אני לא משתגע יותר? אבל אני צריך להרגיש יותר קטן. דוד הוא הקטן. הוא היה רועה צאן, ובא שמואל ולקח אותו, למשוך אותו. וכשהוא נהיה מלך, אותו דבר. השם לא גבה ליבי ולא רמו עיניי. לא הלכתי גדול פלוט מני. אותו דוד. גם תמיד הרגיש, אני הייתי... בכלל אביו חשב שולחן ממזר, הוא היה דבוק בקדוש ברוך הוא. הוא חשב שהוא בן לשפחה. היה דבוק בקדוש ברוך הוא, תכלית הדבקות. תכלית הענבה, תמיד הרגיש את עצמו קטן. קטן כמוני, רואה צאן, חשבו שולחן של... הבהמות, הבהמות... חשבו שהבהמות הם שיוכלו אותו, החיות. אחד שהיה החיות צריכים לאכול אותו. אז עכשיו בכלל עוד מלך? בכלל נשאר בחיים, עוד מלך. אז כל הזמן אמר, השם לא גבה ליבי ולא רמו עיניי ולא הילכתי בגדולות נפלאות ממני. איזה מזמור זה בתהילים? קופלה ודל. קופלה ודל, גימטריה סמך ממה לפנק. תראיתי שאדם יש לו ענבה, לא יכול עליו שום דבר לשפוץ. מה זה ענבה? שמחה. קופלה ודל, זה גימטריה השם של סמך ממה. איך ביטול שלו על ידי הענבה. הענבה תעשו בגימטריה, לא דבר. עין, נון, ב-120. ו' ו-ה, 131. כמניין המזמור כפלה מדלת. כמניין השם שעשה מחמד. וזה המזמור בתהילים כפלה מדלת. השם לא גבה לבי ולא רמו עיניי. ולא הלכתי בגלל שעוד ממני, לא שיוויתי ודוממתי נפשי. אני כמו תינוק. זאת אומרת, הייתי תינוק. קילו 800. 2 קילו, בשר, תראה מה נהייתי עכשיו. איזה חסדים, איזה חסדים. תראה את התמונה שלך, תראה תינוק, תגיד כל מה, תראה. תראה את התינוק הזה, זה נהיה 100 קילו. תראה, 100 תינוק, וזה לאן הגיע. איזה חסדים. זקן, ועוד, וזה תינוק.
כמה אלפים של חסדים, כמה אלפים, מיליונים של חסדים, מיליונים של חסדים. אני מדבר רמה על התאומות שאני רוקד כמו אחד הריקים, בגלל שאני מרגיש קטן, לכן אני מעריך את החסדים של השם. כמו שאני מרגיש את עצמי קטן, אז אני מעריך מאוד את החסדים של השם. ילד קטן, אתה נותן לו סוכריה, וואי, תודה רבה. אתה נותן לו שקל, וואי, תודה רבה. אתה 10 שקל בכלל, 100 שקל, הוא כולכי תהלך. בגלל שהוא מרגיש קטן. אבל אחד שהוא מרגיש את עצמו למעלה, ניתן לו 10 שקל, הוא זרוק לך. יש כן העניים, אתה נותן להם שקל, או מה? זורקים לך. אבל לא, מה ההבדל בין האיש הזה לילד? ילד מרגיש קטן, לא מגיע לו כלום. אם לא מגיע לי כלום, אז איזה חסד שבכלל השם נתן לי? 10 אגורות? עוד שקל בכלל? הוא מעריך, מעריך, מעריך. ברוב שהוא מעריך, ברוב שהוא מעריך את החסדים של הקדוש ברוך הוא, מרגיש את עצמו קטן, אז על ידי זה, הוא כל הזמן שמח. זה דוד המלך אמר. בנקלות יהיה עוד מזה. אם אני מרגיש את עצמי שלא רק אני כלום, אני לא רק דוד הקטן, אלא קטן שבקטנים, אז קטן שבקטנים זוכה לגעת בספר תורה. קטן שבקטנים זוכה לנשק ספר תורה. קטן שבקטנים זוכה להיות מזרע ישראל. וזה העומק בזה. כמה שיותר אדם מגדיל את עצמו, יותר יש לו עצבות. כמה שיותר יש לו תלונות, למה יש תלונות? כמו שמגיע לו הכל, כל העולם מגיע לו. ולמה לא מגיע לי כלום? ובכל זאת שם נותן בלי סוף חסדים. אז הכל זה מתנות. אז הוא נהנה מכל שנייה מהחיים. לא מגיע לי כלום. בהבנות שלי לא מגיע לי כלום. אז בכל זאת נותן לי ונותן לי ונותן לי ונותן לי. ומחזיר לי את הנשמה כל בוקר, ונותן לי עיניים, וידיים, ורגליים, לי ולכל בני ביתי, כמה זה יש להודות להשם. זה בכל תודה רבי לך. עצום. עצום. זה לא הענבה מה שאנשים חושבים. אצל אנשים הענבה זה גאווה, זה עצבות. הענבה פה, הענבה הפוך, קטן כמוני, זוכה להניח תפילין, ובן כותב, בן הקדוש לתורה עם ב', כשאדם בא להניח תפילין, הוא צריך לחשוב, כמו איש כפרי שלוקח כתר של מלך. הוא מתפלל, אני הכפרי עם כל הבגדים המלוכלכים שלי. אז הוא מתמלא שמחה. נמצא לך מפלא בושה. מי אני שאני מניח, נותנים לי רשות לענות את הכתר של המלך. מי אני? הוא אומר, אבל מרשים לך. אז אשראי אשראי חלקי, וואי. זו דוגמה. מצד אחד מרגיש, מי אני? כפרי, לוקח כתר של מלך. מצד שני, אומרים לו, מה אנחנו מרשים לך מכל הלב? הוא אומר, מי אני, מי אני, מי אני, מי אני, מה נותנים לי? הוא מתמלא צהלה בפנים. איזה זכות, איזה זכות שנותנים לי, איזה זכות. הוא מתרגש. אז ככה, מצד אחד, מי אני? אבל השם אומר, אני מרשה לך, אני אוהב אותך, אני מחיה אותך. יש לי נחת רוח ממך. אחרת לא הייתי מחזיר לך את הנשמה. יש לך שליחות שאף אחד בעולם לא יכול לעשות מה שאתה עושה. לא הבאתי אותך סתם פה. אתה נמצא פה סימן של שעשועים גדולים ממך. כמו רבינו תורה י"ז, אנחנו נתפאר בכל יהודי ויהודי. כל יהודי יש התפארות שאין באף אחד בעולם לא היה ולא יהיה. שנתפאר בך. ישראל שבך התפאר, אז אשרה ואשרה חלקי. אז זה המנקולות יעוד מזאת, זו ההפטרה שקראנו. כמה שיותר תרגיש קטן, תרגיש יותר שמחה. אבל כשאתה מרגיש קטן, אז אתה מתחיל להעריך דברים. היום אתה מרגיש, היעד שלך לשמחה, זה מ50,000 שקל. לפני זה, זה לא מדבר. זה ברור שהוא מרגיש שמו למעלה, אז מ50,000, אז מתחיל אצלו, השמחה מתחילה. זאת אומרת, עד שלא יהיה 50,000, הוא יוצא בדיכאון, טוטאלי. אז הוא נקרא אדם, זה נקרא עשיר, זה נקרא אדם עני. זה נקרא אדם עני שבעניים, עני שבעניים. אין עני, אני עני בדעת. עני בדעת, הוא עני. הוא מיליונר, אבל הוא עשיר בעצבות. עד שלא יהיה לו 50,000 שקל, הוא לא יכול להיות שמח.
חבר שקטן כדי 300, הוא עצוב, שווה יותר. חמש שנים אחת לא מוכן, שווה יותר, שווה 400-500. הרב, מה יעשה בן אדם שהוא לא מרגיש כפרי, מה הוא יעשה? הוא לא מרגיש כפרי. הוא לא מרגיש כפרי. אז איך הוא שמח את עצמו? לא מרגיש כפרי. צריך להרגיש כפרי. הוא לא מרגיש. הוא לא מרגיש, בסדר. זה שהוא לא מרגיש זה עוד בעיה, הוא לא מרגיש. אבל ברגע שהוא לא מרגיש את זה, זה לא גורם לו שמחה. זה גורם לו עצבות. אז מה, הוא יהיה בדיכאון? מה, זה לא דיכאון. כפרי זה לא דיכאון, זה אמת. לא מרגיש כפרי. אדם צריך להרגיש את עצמו שכל מה שיש לו זה חסד של השם. אבל הוא לא בדרגה הזאת, הוא לא נמצא שם. אז רבנו אמר לו, האמנתי כי אתה בן. עצם זה שהוא אומר את זה, כבר יהיה לו. רבנו לא אמר כל דבר להרגיש. הוא אמר להאמין, חסד. אדם ידע שלא מגיע לו שום דבר. כל מה שיש לו, אנחנו אומרים, אזן ברחמים, אזן ב... אנחנו אומרים, במקום ברוך אתה השם, אזן את העולם כולו בטובו, בחן, בחסד וברחמים. הכל בחן, בחסד וברחמים. אדם, המילים, אנחנו אומרים את זה, אנחנו מרגישים? אדם לא מרגיש. אדם לא מרגיש את זה. הוא לא מרגיש את זה, הוא אומר את זה. למה הוא אומר את זה? על ידי אמירה שהוא אומר, יבוא להרגיש. אז התחיל לדבר. התחיל לדבר. שם לא מגיע לי שום דבר. ובכל זאת אתה נותן לי בלי סוף. לא מגיע לי, בכל זאת אתה נותן. למה? לפי רום גדולתו, מי יכול לעמוד לך? גדולתו יבר, מי יכול לעמוד? זה היה רבי נתן. שברוב שירגיש את השפלות של עצמו. ענווה זה אמת. ענווה זה אמונה. שאתה אומר, יודע השם מחיה אותי, אתה אומר, בן אדם, מישהו עשה לו אחיה. מישהו עשה לו אחיה. כמה הוא מרגיש לו? אסיר תודה. גם הוא ראה בעיניים את זה. אז תאמין על חיינו המסורים בידיך, ועל נשמותינו הפקודות לך, ועל ניסיך שבכל יום עמנו. תאמין. ברוך אתה, השם מחזיר את שמות גרים איתים, תאמין. קודם כל זה אמונה. בלי אמונה אין תפילה. תאמין. לא מבינים ישר להבנות. קודם כל נעשה, אחרי זה נשמע. אחרי זה נבין. כולו לעשות. להתפלל, להאמין. האמנתי כי אדבר. אני מאמין באמונה שלמה מה שאני אומר. ברוך אתה השם המחזיר נשמות לבגרים מתים. אז כל יום תחשוב עוד קצת. תגיד את זה עם אמת. אם אין מה שאתה אומר את זה עם אמת, אז זה מתחיל, השכינה יורדת אליו. אם השכינה יורדת, נפתח לו העיניים, הוא רואה את כל הפתחים מאיפה יש לברוח, מכל הצרות. הוא רואה את האמת האמיתית, השכינה יורדת עליו. אם השכינה יורדת, השם מורי ואישי, כבר הוא בא לשלום. תגיד לי אמת, איזה אמת? אמת שלך, לא אמת של מישהו אחר, איפה שאתה אוחז. באמת שלך. הוא מודה אני, עכשיו תגיד לי, מודה אני לפניך. תגיד לי איזה מותר זה. גם 50 פעם, גם 100 פעם. טוב להודות להשם, זה אומר שמך עליון. אז זה רבי נתן, ברוב שהיה, כמו שרבינו הקדוש כותב תורה עם ט', כשאדם זוכה לקדושת שבת, שבת, אז אדם רואה את האמת האמיתית, גם החסדים אשר עושה. כל השבוע אין אדם דעש, מכל הניסיונות. נכנסת לשבת שזה מעין עולם הבא, נכנס לאדם דעת, זו נשמה יתרה. ואז הוא רואה את גדולת השם יתברך בצ'יפלות עצמו. לכן יש לו שמחה. וכמה מתנות השם מתן לי, לא הערכתי כל השבוע. שבו איש תחתיו, נאמר בשבת. תחת עצמו. אתה לא יכול תחת עצמך, אל יצא יש במקום. אל תהיה יותר ממה שבוע. אז זה שבת קודש, זה הזמן שאני יכול לראות גדולה של כל יהודי. הוא רואה גדולה של כל יהודי, זה רבי נתן. הוא רואה ילד, זה לא ילד. אחרי זה לא צדיק הדור. אתה מדבר עם ילדים קטנים. אז רבי טולצ'ינר, שהיה הלילה הילולה הקדושה שלו, זכותו יגן עלינו. הילד קטן, יתם, הספקנו בשבת, שאימא שלו, אין לה מה לתת לו לאכול. עניות בשבת. יש לו דוד שהוא קצת עמיד, והוא לא רוצה לטפל בהם. אז מה היא עשתה? בא באמצע הלילה, לקחה אלה שתי ילדים קטנים, שמה אותם, שתי הריסות שלהם ליד הדלת וברכה. אתה לא רוצה בטוב, תקבל בלי רצון. תינוקים בוכים, יהודי זה יהודי, הוא הדוד שלהם. לקח אותם וגידל אותם.
רבי נתן שרמן הולך לאומן, וזה עובר דרך עיר יאסין. כשאנחנו עושים לאומן, יש עיר יאסין. אז שם הוא היה גם. אז זו תחנת ביניים, היה ללכת לאומן עצמו הרבה שבועות. אז עצר שם בעיר יאסין. רבי נתן מדבר איתו, לוקח לו את הסידור, לוקח לו את המשקפיים, הקריאה. הוא אומר לו, תדע לך, נחמן, העולם הזה זה כלום, וקשה להשיג את הכלום הזה. העולם הבא, הרוחניות, זה יש, זה אמת אמיתית, ואפשר להשיג את זה. גם ברוחניות, אין מושג עשר הגורות. או עשר הגורות, או ש... אין מה לעשות, תלכו לך את זה. רוחניות, אין מושג קצת. כל נקודה קטנה, אתה נדבק בקדוש ברוך הוא. כל רצון אתה נדבק בשם, כל עוד אתה נדבק בקדוש ברוך הוא. אין מושג קצת ברוחניות. אמור מעט, כמו שכזה אומר, ואתה עושה הרבה בשמיים. מערכו, שהשבוע הילולה קדושה שלו אומר, שבדורות האחרונים רבנו אריה אמר לו, במיעוט פעולות, הולכים להגיע לדרגות של תנאים. אמר לו, מערכו, אתה, בקדושתך, הדרגתך כמו רבי עקיבא. אני רבי עקיבא. אמר לו, בדורות האחרונים, במיעוט פעולות, הולכים להגיע לדרגות של תנאים, והנה נביאים, ומעל נביאים. עד כדי כך. למה? כל זה לפי האיכות. אם יש מה שסבלו כל האינקוויזיציות, היו עוברים את זה בנפש. זה כמו ספרים הקדושים. בנפש עוברים את זה. ההתאמצות עצומה, עוברים אינקוויזיציות, סורי תופת, היו עוברים את זה בנפש. יותר מזה, בנפש זה הרבה יותר גרוע מגוף. זה רוחני, רוחני זה הכי קשה. אבל זה השכר הוא עצום עצום, המדדים של העלייה של האדם. בנו אמר, לפני ביאת משיח, מי שיגיד ברכת מזון, יהיה חידוש כמו הבעל שם טוב. יהיה חידוש כמו הבעל שם טוב. זה מדדים אחרת לגמרי. אז זה העבודה. של רבי נתן, של כל הצדיקים, לרומם את כל הנשמות. אמר לו מילה אחת, במילה הזאת נהיה רב נחמן פינסקי. העולם הזה זה כלום, וקשה להשיג את הכלום הזה. גם יהיה לך עוד פעם צריך, ועוד פעם, ועוד פעם, ולא יודע כי באו קרבנו. העולם הבא זה יש, זה ענה אמיתית, אפשר להשיג את זה. אמר לו רבי נתן, אתה יכול לקרוא, הוא משרה שהיא קצת, מדרשים, בצורי ההלכה, כך תתחיל, קצת תהילים, מזה התחיל רב נחמן טולצ'ינר, עד שנהיה רב נחמן טולצ'ינר שנהיה אחרי רבי נתן שנפטר, אמר לו משהו, נאמר את ישוע בן נון, מי יהיה אחריך? אמר, לכו ליוסף, שאומר לכם תעשו, התקשרו לצדיק, מי זה הצדיק? אמר, זה שהוציא את הסבלים אצלי, כמו ישוע בן נון, מי שהיה מנקה, היה פעם סיפור מזעזע, הוא הרי הדפיס את כל הליקוטי ההלכות שלנו, ליקוטי ההלכות זה בזכות רב נחמן טולצ'ינר. זה לא היה כסף, כל הכתבי יד של רבי נתן היו בבוידים, עושים בבוידים דברים שנים אחרי שאני יכול להתבלות כבר. זה לא אז מחשב, כל כתב יד. הוא היה הולך לבטל איפה ריכוזים של האנש נמצאים, הוא היה אומר, פקטים של ליקוטי הלכות, הוא אומר, עשרות דפים. אז זורם לו על ליקוטי הלכות. אם אתה אמר לו, טולצ'ינר היה מתפלל, היו שומעים ליקוטי הלכות מתפלל. האם מי שהיה שומע את התפילה שלו שומע איזה פנימיות יש בכל עוד של התפילה. בלי לי, אתה לא יודע מה הוא מקבל. בעצם הניגון איך שהיה אומר את התפילה, היית שומע חתיכות ליקוטי הלכות. והרב נחמן טולצ'ינר, אז הוא בא לשם. אבל דרושים נוראים, רבי נתן. לחיות מתים, מה זה ליקוטי הלכות? רב רב נחמן אמר שייתנו את הדין על כל יום שלא לומדים ליקוטי הלכות. צריכים ללמוד היום יותר ליקוטי הלכות. לא שצריכים ללמוד ליקוטי מורל. צריך ללמוד. כל דבר אנחנו אומרים, זה הרבה, זה הרבה. כל דבר צריך. כמו שתגיד בן אדם, המטבוחה כל כך טעימה. אז תגיד לו, אז אם ככה אנחנו מסכים לעשות לך חצילים. לא, תעשה לי גם חצילים, גם זה. ברוכנים את הכל צריך. צריך פסח, צריך סוכות, צריך עצרת, צריך חנוכה. צריך פילים, צריך ציצית, צריך רש"י, רבנו תם,
צריך. כל אחד כשלעצמו הוא גדול. בלקוטי הלכות יש בזה הרבה הסברים של הלקוטי מורל, זאת אומרת, אתה מדבר. לא תלמד לקוטי מורל, לא תבין את הלקוטי הלכות. מזה או מזה. הוא אמור יותר צריך ללמוד לקוטי הלכות. זה כמו תורה שבעל פה. מה שהוא שמע מרבב. זה אומר, טורצ'ינר היה אומר להם תרושים נוראים ללקוטי הלכות. מטרים אותם, אומר להם מהספרים, כל החידושים האלה זה מחידושים שמצאים בבוידים. בבוידים, הולכים להתרכב. אתם רוצים לגאול את זה, יש לכם זכות נצחית, שהספרים הנוראים האלה יאירו את פני תבל, יאירו את כל העולם, אתם רוצים? נתנו לו כמה רובלים, קטנים, כמה גריבנות, כלום. זה היה בן מיכל הערבית, כמו עכשיו. הוא אומר, ריבונו של עולם, מה ביטלתי תורה, מה ביטלתי תפילה, מה בא לבקש מאנשים, מתנתן מועטת, חרפתן מרובה, מה אני צריך את זה, צריכים די מתנות בשר ודם, לא יודע על ועתה, מה אני צריך, תראה מה, בשביל זה כל הדרך טרחתי שכמה גורות, אין במה להתחיל בכלל את ההתפסה. הוא עושה ערבית כזאת, עם שפיכת לב, עם דמעות חמות, הוא יודע מה זה רבי נתן, יודע קצת טוב, יותר מכולם מה זה רבי נתן. הוא שימש אותו, מילדותו, מתחיל בחיות, נערות של דמעות. ריבונו של עולם, רבי נתן, או עולם. ספרים נוראים כאלה ואנשים לא מבינים עד איפה הדברים מגיעים. לא מבינים, נותנים לי פה גרושים. יש כאלה ספרים נוראים שאני אזרוק את כל הכסף שבעולם. להדפיס כאלה ספרים שהכניסו אור בעולם, שמחה בעולם. הצילו אנשים מכל הצרות, מכל המחלות, מכל הדיכאונות, מכל החטאים, כל הפגמי הברית. כל הספרים, ישיבת נפש, הכל זה ללכותי הלכות. ישיבת נפש, תמכו את הלכות, הכל זה ללכותי הלכות. נתן בחינוך, פעיל 18, ארוך, ארוך, ארוך. יום כיפור. איך שהוא גומר את התפילה, תורות ענקיים. כולם פדיון נפש. פדיון נפש. אמר, אני לא רוצה פדיון נפש, לא. פדיון נפש עשה לנו. אז הוא אומר, מה שלא עשיתי בכל הדרשות, עשיתי בתפילת ערבית שהתפללתי בשלוחות הנפש. ואדם חושב, הוא מדבר, הוא מדבר. יותר מדיבורים תדבר עם השם. תדבר עם השם זה יפעל בהרבה יותר מאשר תדבר עם אנשים. תדבר עם בורא עולם. זה העיקר. זה לא אמר, זה כוח של תפילה. איזה כוח, אין שום הדעת עצום. היה באים לאומן, אחרי שבועיים, היה לוקח מקל, אמר, אומן זה לא עיר מקלט, תן להם מכות, יש לך אישה, יש לך בית, זה ברסלב. אחרי שוב, שוב יש לך בית, יש לך אישה, יש לך ילדים, אל תפקיר אותם, הביתה. כמו שבהר סיני, שובו לכם לא עליכם. לך, תטפל בילדים שלך, אל תתעלם. תלמד איתם, תחזק אותם, תחזק את הבית. פעם אחת היה מישהו תפס אותו, אמר לו, אתה גנב, גנבת פה לכולם. היה לו עין בוחנת. באמת, גנב לאנשים. אבל עין, שהוא הודע עצום. פעם אחת הוא החליק בתוך, בשלג, בתוך כל המים, את האישה זקנה, שהיא מאלה שמתנגדים, המשפחות שמתנגדים לרבנו. התחילה לצחוק, לגלגל מצחוק. זאת אומרת, בגלל שאתה ברסלב וכן נפלת. הוא לאט לאט קם, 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 קם. בגלל שברסלב וכן קמתי. לכן קמתי. וגם לך מתלוצ'ידע, זכותה הגן עלינו. הוא חזק מאוד. אין הרבה כתבי יד שלו. הכתבי יד שלו זה הלקוטי הלכות שהוציא. צריך לעשות כתבי יד שלו, לא היו ליקודי הלכות, השקיע בגדול. הוא אומר, תראו זה מאמר. זקני עמי הארץ, כל שמזקינים דעתן מתערפת עליהם. מה זה מתערפת? הם משוגעים. טירוף הדעת. זקני תלמידי חכמים, כל שמזקינים, דעתן מתבספת עליהם. מסביר את הסבר מהותי. מה אדם צריך בחיים?
לשאוף, להגביר את הנשמה על הגוף. להגביר את הנשמה הקדושה על הגוף. הגוף רוצה את התאוות, קרוץ מחומר, נמשך לחומריות, והנשמה שהיא באה מהעליונים, רוצה רק ניסה להבין כפיים אל אל בשמיים, רק להרים את עצמה עוד להתרומם. לשבור את התאוות, ליהנות מהתורה, מהתפילה, מהשבת, מהצדיקים, מהאמונה הפשוטה, מהאמונה הצדיקים. זה מלחמה כל הזמן, וזה השעשועים של השם. מהלך אין לו שום תאוות גשמיות, אבל אין לו שום שעשועים. הוא נקרא עומד, תן לך מהלכים בין העומדים האלה. האדם שעובר את כל הקשיים האלה, הוא עושה את השעשועים. הוא התגבר עליו יצר הרע 999 פעמים. פעם אחת שהוא התגבר עליו, הוא נקרא דרגה נוראה. אז הוא אומר כך, הצדיקים, וכל האנשים הקשרים, נלחמים, נופלים, קמים. עוד פעם מתקדשים, הולכים למית, מתקדשים, תיקון כללי, עוד פעם, הולכים למורשה, פועקים, תעקור אותי מכל הזבל של התאוות העולם הזה. תעזור לי, חננים, עין קלים, בוכים, צומחים. והנה, המלחמה היא מלחמה. אבל כשמגיע הזקנה, וכבר הגוף אין לו כוח לתאוות גם, הגוף בקושי זז, אז הוא מבסוץ. וואי, זה היום קיווינו לו, זה היום קיווינו לו, כבר אין כוח לזוז. וואי, אז עכשיו הפאזל נגמר. זה דעתה מתבשרת עליה. הדעת זה הנשמה. גמירות דעת, אני לא יודע, איך עשר רעי גדולות וחטאתי לאלוקים. שם, התענוגים הרוחניים עולים, הגוף כבר מוריד פרופיל. הרבנו אומר, כשאתה שאדם נפטר כבר, כבר הוא מריח את העולם הבא כבר. חולה, הוא מורס באוכל. למה הוא אומר, אתה מרגיש כבר את העולם הבא. הוא לא כבר, אתה יכול לדבר איתו. מה התכלית, מה הכל. הוא רואה את העולם הזה אפס אפסים. הוא אומר, שהוא זקן. אבל זקני עם הארץ, למה זכה לזה זקני תלמידי החיים? כל הזמן היה להם רצון להגביר את הנשמה על הגוף, לשבור את התאוות הגשמיות, לשבור אותם. זה מה שהוא רצה, זו הייתה השאיפה. אז כשהוא מגיע עם הזקנה הזה, הוא מממש את זה. אבל זקני עם הארץ שקרון מטרתם כל הזמן, רק להגביר את התאוות החומריות, כל הזמן החיים שלהם, רק התאוות החומריות, זה החיים שלהם, זה התכלית שלהם, זה הפסגה של החיים שלהם. אז כל מה רצים אחרי התאוות, רצים בכל הכוחות. לא מנסים אפילו לחשוב שזה לא הכיוון. מתי שהם נוסעים סכנים, והם לא יכולים לעשות את התאוות, אפילו שירצו, זרקו אותם באיזה מרכז גריאטרי, בקושי באים אליהם, ומחדימים אותם עם כדור השינה, בקושי כל היום רק... אז מה נעשה? אין להם את התאוות, זה היה חיות שלהם התאוות. מה העניינים? משוגעים! אבל תלמידי חכם שכל הזמן רק שאפו, מי ייתן כבר שאני אראה רק שם הוויה מול העיניים? מי ייתן? אני רק ארגיש את הקדוש ברוך הוא. מי ייתן? רק תורה תחיה אותי, רק המצוות, רק התפילות, רק השבת, זה יהיה מקור העונג שלי. הוא נלחם, כשמגיע ימי הזקנה, וכבר הגוף כבר לא יכול לזוז. אז הוא מתענק על השם, באיזה מושב זקנים, אבל הוא הולך עם המקל, עם הגמרא, עם התהילים, והוא כולו מחוייך, ורגוע, ושמח. השתבח שמו, זה היום קיווינו לו. זהו, השתבח שמו, אני נעל כל התאוות. זה הסבר נפלא, כמה נפלאים, ורב נחמן מדרשים לך. זה ההסבר. זה מה נראה, חתיכה קטנה פה. אומר רבי נתן, מלכות פיקדון, בעזרת שלו נלמד את זה, זה פה ארוך מאוד, נתחיל בסעיף A. בעיקר כוונת הספירה בפשיטות הוא, שצריכים לדעת שימי האדם מנועים וספורים במספר, במניין, כל יום ויום. ואדם יצטרך לתת דין וחשבון מכל יום ויום. כי אין שום יום הולך לבטלה חס ושלום. ואפילו שעה ורגע אחת אינו הולך לבטלה חס ושלום. משל רבי נתן,
שנפטר צריך לקבור אותו מהר. למה? יש צער גדול לנשמה. אחד הדברים של הצער, שהנשמה רואה כל מה שיכולה להשיג ולא השיג. כל מה שיכולה להשיג ולא השיג, וזה גומר אותו יותר מכל האיסורים. יכלת להיות צדיק יסוד עולם. יכלת לגמור כל התורה אלפי פעמים. יכלת לשבור את כל התאוות הרעות. אתה התעת את עצמך. רבי נתן אמר, אם לא תטעו את רבים ככה לדיבוך עצום של רבינו. אל תטעו את עצמכם. אם אתם הייתם מצייתים לי, אין דרגה בעולם שאני לא אביא אתכם. הוא אומר, שאדם מתי מרגיש את האמת? בין המיטה לקבורה. בין המיטה לקבורה. אז מרגיש כל... לכן, מסתרזים מהר, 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 מהר. צער נורא, רואה את כמו שיכל לעשות ולא עשה. רבי נתן אמר הפוך על הפוך. אז כל החיים שלו התבודדות. זה דין וחשבון. הוא אומר, אני לומד בדרכים יותר מהבית. סכין של ספרים. והוא שומע בית מדרש מעלך. שהולך, שומע מרכבה, והוא נשא בעגלה והיה תפילה, שבועות, להתפלל. שמעו שמה, כמו שיש פה איזה מקהלה ששרים, כל הכפר, כפרים, רצו אחרי העגלה של רבי נתן. הגיע מסוכת הזימה, הוא צריך להתפלל, בשיא השמחה. הוא אמר, אני מוכן לתת דין בחשבון גם על יום הנסיעה. יום הנסיעה צריך, עד שהוא מוצא עגלון, ועד שהוא נושא ונותן איתו, וזה, גם על יום הנסיעה אני מוכן לתת דין בחשבון. אז הוא ביקש שלא יתבירו אותו מיד. למה? הוא רוצה לסדר את הטענות שלו לפני בית דין של מעלה, שמעתם? יש אצלו, מתוקתק אצלו השניות והרגעים. הוא רוצה לסדר את הטענות שלו לפני בית דין של מעלה, אז הוא לא, ובאמת הוא נפטר בערב שבת, ממש סמוך לשבת. כמו שרבי נתן היה כמו רוצה רבינו, קבלו שם מהפלג, ואם היו מזדרזים, הם יכולים לקבור אותו, עניין גדול להתקבר בערב שבת. אבל רבי נתן, בגלל שהוא ציווה, שהוא רוצה שישאירו אותו להתיישב בזה העולם, הוא צריך לסדר את הטענות שלו מבית דין של מעלה. אז ישאירו אותו עד מוצא שבת. זה רבי נתן. אז מה שכתוב פה זה חמיר, חי את העניינים האלה. כל יום מתבודד, הודה להשם על כל רגע, ועשה תשובה, חידש את עצמו בכל רגע מחדש. אז זה עניין של ספירת העומר. ספירת העומר שבע שבועות כנגד 70 שנות האדם. שידע שאין שום יום הולך לבטלה חג ושלום. ואפילו שעה ורגע אחת אינו הולך לבטלה חג ושלום. מבחינת שבע שבתות תמימות תהיינה. שהשבע שבתות של ימי הספירה צריכים להיות תמימות ושלמות בעבודת השם. ולא ילך מהם רגע לאיבוד חס ושלום. תגיד מה, אז הנה לא ניצלתי עד עכשיו. יום 10 ימים, לא אומר, לא ניצלתי. לא ניצלת? אז הנה. לכן קודם מספרים מחדש. תתחיל מעכשיו לספור. תתחיל מעכשיו להתחדש. כל יום תתחיל מחדש. 49 יום של התחלות חדשות. תתחיל להתחדש. כי שבע שבתות מרמזים על כל ימי חיי האדם שכלולים בשבע ימי השבוע. כי כל ימי עולם כלולים בשבע ימי בראשית, שהם שבעת ימי בראשית. כי אין נמצא יום בעולם חוץ משבעת ימי השבוע. אין יותר משבע ימים. שהם חוזרים חלילה כל ימי העולם. אבל כן, כל ימי חיי האדם כלולים משבעת ימים, שמבחינת שבעת ימי השבוע, וכל יום כלול מכל השבע ימים. אבל כן, מבחינת שבע שבתות, שהם 49 ימי הספירה, שהמצווה לספור כל יום ויום, ולדע ולזכור את ימי חייו, לא. שכל הימים שהוא חי על פני האדמה הם מנויים וספורים במספר ובמניין. אני לא יכול. כל השם כוחה לעשות את הספר. אתה לא יכול ללמוד, אומר רבנו, תקסוף ללמוד. הוא אומר, מי שלא יכול ללמוד, עצם זה שהוא כוסה וחומד ללמוד, זה בעצמו ללמוד. כי חולשה בכל הגוף. אז תהיה חולשה עם ייאוש, וחולשה עם ערגה להשם. עם כיסופים להשם. כל כך אני רוצה ללמוד. ברגע שאתה יודע את התורה הזאת, קמ"ב, אז זה לא יהיה לך, זה לא בתור רצונות, אני כל כך רוצה ואני מדוכא מזה שאני לא מצליח לממש את הרצונות. אבל רבינו אומר, עצם זה שהוא חומד ללמוד והוא כוסף ללמוד, זה בעצמו הנשמה עולה למעלה
לומדת מהספר שהקדוש ברוך הוא בעצמו כותב. אז הרצון הזה יש לזה אפקט, זה לא באוויר. נעשה לימוד גבוה שמעל גבוה. מזה אברהם אבינו ידע את כל התורה. מישהו, לא היה מי שילמד אותו, אבל זו דרך. ברוך השם, כל מה לא הניח את הרצון. הגיע לדעת מה שהנשמות חידשו, התורה קדמה לעולם, נשמות הצדיקים קדמו לעולם, שהמשיח קדמה לעולם. אז מה שהצדיקים הקדושים, התורה כבר הייתה שעשויים מצד הקדוש ברוך הוא לפני בריאת העולם, מה שהצדיקים חידשו בתורה לפני בריאת העולם, מזה אברהם ידע את כל התורה. אפילו ירוב את השני, אפילו מצוות דרבנן. וגם שמע אברהם בכל ישמע מצוותיי, חוקותיי ותורותיי, יהיו דקדוקי סופרים, דרבנן, הכל ידע. מאיפה? מאיפה היה לו? לא היה לו למי שילמד אותו. מה הקיצוצים? מה הגעגועים? אז כל יום צריך לזכור את כל הים שהוא חי על פני האדמה הם מנועים וספורים למספר מניין כמו שכתוב שנות מספר יאתיו כי אם תימי שכיר ימיו תים מספר ימי חייו לא תים למנות ימינו כן הודע על כן אסור לאדם לדחות עצמו מיום ליום כמו שכל יום זה יש לו יש שליחות כל יום זה ספירה אחרת כל יום זה מידה אחרת אז כל יגיד לו מחר אני אעשה כפול לא מחר זה מחר היום זה היום לא הספקת לטבול לך, עכשיו תטבול. לא הספקת להגיד תהילים, תגיד עכשיו תהילים. לא הספקת ללמוד חומש, עכשיו תלמד. ויצחק אומר, גם שלא חוק קבוע, גם חומש, תלמד גם בלילה. מה שלא חוק קבוע, לא יבדל אותו. יש לו כל מיני ראיות כזה. קביעות זה קביעות, לא לבטל קביעות. אבל אני עייף מאוד, אז תעשה את זה בגרסה. העיקר לא לבטל קביעות. הכן אסור לאדם לדחות את עצמו מיום ליום רק לידע היטב שזה היום לא יהיה לו עוד כל ימי חייו כי יום האחר הוא עניין אחר לגמרי והלוואי שיפרע בזמנו יש למשל חתונות אז תגיד שמה אני מאוד מאוד עייף, מאוד עייף זה פעם בחיים החתונה של הבן אדם הזה המחר שלי גם חתונה מחרתם גם יש חתונה אז זה חתונה של משה זה חתונה של יעקב זה חתונה של יצחק, זה חתונה של נחמן. מחר יש חתונה, מחר זה חתונה של מישהו אחר. כל יום זה חתונה. כל יום זה חתונה. אתה לומד תורה זה קבלת התורה, ויום חתונתו זה מתן תורה. אתה לומד תורה, אומרים מה שאדם לומד תורה, הנשמה שלו שומעת חידושים על האותיות האלה שהוא למד היום. איך שלמד? באיזה צורה שלא תהיה? מה שהוא למד היום, הנשמה על זה מקבלת חידושים שהנשמה עולה לשמיים. כל העיניים. אז לכן כי יום אחר, יום אחר זה חתונה אחרת כי יום אחר הוא עניין אחר לגמרי, הלוואי שיפרע בזמנו שיזכה למחר לצאת ידי חובתו מה שצריך לפרוע על השם מה חובת הזמן של יום החבת על כל פנים, חלילה להטעות עצמו לדחות מיום ליום כמו שכתב אדוננו, מורנו ורבנו, זכרנו לך לפסוק היום היא בקלות ישמענו, זה תורה ערב ויש עין בין ורבנו זה כלל גדול בעבודת השם יתברך וגם בענייני חיים גשמיים, חיי הפרנסה שאין לאדם בעולמו אלא את היום הזה ואת השעה הזאת ואת הרגע הזאת וזה תועלת עצומה שאדם ידע את זה למה אדם לא עובד את השם לא לוקח על עצמו דברים וואי כבר הרבה צריך ללמוד והרבה יש לי חייב עליי מה יש רק את היום יום אחד אתה יכול ללמוד ברבי רב אחד יום רק היום תלמד תהיה אברך של שעה שעה אחת תהיה אברך אחרי זה עוד שעה אחרי זה עוד שעה וככה תגמור את היצרה. קודם זה לא כל כבד, רק היום, וביום קשה לך היום כאן רק שעה, ובשעה קשה לך תגיד רק 5 דקות. ככה תעבוד על היצרה. כמו שהוא עובד עלינו. רק עכשיו, אחרי זה תלמד. תגידו בדיוק הפוך. רק עכשיו אני לומד, אחרי זה נדבר איתך. וגם אם הוא לא ידחה, תגיד, מחר אני אלמד. אין מחר, יש רק היום. אז שתי הסיבות שגורים לאדם, שהוא קוראים מחר, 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 וכמה שאמרו מחר, הוא כאלה שרצו לחזור בתשובה. הוא מבטיח לכם, אני גומר את הצבא, אני בא פה לישיבה של הבעל לתשובה, אבל שמשמור עבר תמונה עם האופנוע, אבל איך מה הוא? אתה יודע מה יהיה עוד דקה? אין מחר! אין לאדם מחר, הוא עושה רק את היום הזה. היום? אם תסתכל רק היום, אז בקולו תשמע. וזה המשיח אמר רבי שואה בן לוי. אבל מתי קעתם? אמר לו היום. שמח, שחיקה, שקיעה,
רבנו תם, חצות, אין. מה הוא שם מיליון הביאו, הוא שקר עליי המשיח? הוא לא שיקר עליך. כתוב היום בקולו תשמע. קולו רבי נתן, אנחנו לא יודעים שהיום בקולו תשמע, אם נשא רצון השם כזה שהגאולה תבוא. אמרו לו, פה יש עומק גדול. למה אנשים לא מתקרבים להשם? יש להם עול כבד. מה, אני אשנה את כל הרגלים שלי היום? אני לא רגיל לשבת ככה, לייצר כל כך הרבה, לא רגיל לשבור את התאבות. קשה לי, לא לתפוס. קשה לי עם העיניים, קשה לי עם השמחה. אמרו, לא, תעשה רק 5 דקות תשמור את הקדושה של העיניים. 5 דקות יהיה שמח. 5 דקות תתמיד בתורה. 5 דקות תקבל רק בתפילה. 5 דקות רק תחשוב על השם. אתה יכול? כן, זה בטח. אז תתחיל 5 דקות. אחרי זה עוד 5 דקות, אבל למה רק 5 דקות? אבל מחר, אין מחר. 5 דקות הבאות, אין 5 דקות הבאות. אין. אז הוא מסתכל רק על הרגע, הוא תמיד יראה את השם. רגע, מה ראש היה אומר, השם ריח גן עדן. הוא מסתכל רק על הרגע, הוא יראה את השם. אין לו מה לדחות, משה, אין מחר. אין לו עומס. זה לא עומס, רק 5 דקות. ככה הרבי מקליף, השבוע הזה היינו להשם. אולי אפילו היום. הרבי מקליף. שהוא עשה את הרעיון האדיר הזה של ברבי רב אחד יומה. הנה הוא אומר את יום העצמאות. אמר להם, תמיד ככה הם מקבלים על זה כסף. זה יום. בואו, לפני שאתם עושים על המנגל, לכו את זה יום שכולו תורה, נעשה לכם ארוחת צהריים. כמה רבבות עומדים תורה בהם. יום העצמאות. אחרי זה עשה את זה גם יום הבחירות. ומי יודע אם לא עשו את כל הערכה. הבחירות עוד בחירות, הם רק בשביל זה. בחירות. יום שקורא תורה. זה קודם הגמרא בחגיגה, אותו אחד שבא ללמוד אצל רבי יוחנן. 3 חודשים היה הולך, ללמוד יום אחד. 3 חודשים חוזר, בא לחגים בבית, עוד פעם 3 חודשים, עוד פעם יום, יומיים בשנה. והוא לועגים לו. רבי יוחנן דרש לו פסוק שלא יהיה. אל תקפיד עליהם, אבל אני אתן לך... פסוק, אסמכת על מה שאתה עושה. אותי יום יום עם דרשון, יום אחד בשנה חשוב שנה. הרצונות שלך כל כך ללמוד. אתה הולך בדרכים שנה שלמה, של יומיים ללמוד. יום אחד בשנה חשוב שנה. קראו לו ברבי רב אחד יומה. תמיד חכם של יום אחד. זה רעיון. עלינו אני חושב שנה לראות רבי יוחנן. כן. תראו מה זה הכיסופים האלה. אז אתה אומר תמיד חכם, זה הרעיון הזה, זה המשיח אמר. היום הכל שמעו, למה אנשים לא משתנים? אפשר משיח להשתנות? קשה להשתנות בשנה. רק היום אני אקום בבוקר. רק היום אני אקום לתפילה. רק היום אני אתבודד. רק היום אני אלמד דף גמרא. רק היום. רק היום אני אקרא דף זוהר. רק היום. רק היום תיקון כללי. רק היום בסדר? תזכור רק היום. וככה כל פעם ככה הוא מתחדש. זה העצה הנפלאה של רבנו. שעיקר העבודה, מי שרוצה לשמוע בקולו יתברך ולדבקה בו, העיקר הוא שידע שהעיקר הוא היום. אחד, שהוא בראשון. הרב ראשון הזה, אז סתם תראו מה זה השגחה פרטית של הקדוש ברוך הוא. זה יהודי, כל מי שפה, כל מי שגר במקומות אחרים, באלעד, מכירים אותו. היה מוכר נעליים. היה לו רמקול, וזה נעליים בזול, נעליים בזול. נעליים בזול, זיכרונו לברכה, הוא נפטר. אז הוא נעליים בזול, נעליים בזול. היה ביום שישי מאיתנו. וכולם יורדים, קונים אצלו. אז אני אמרתי את זה בשיעור, בראשון. וזה נכנס לי בראש. אמרתי, הוא אומר נעליים, רק היום בזול, היום בזול, היום בזול. היום, כבר שנים, אומר היום בזול. כל אומר רק היום, רק היום, וזה עובד. אומר רק היום, אתה רואה בשוק. רק היום בזול, רק היום בזול. כבר 50 שנה מוכרים עגבניות, אומר רק היום. טוב, אני שומע רק היום, וואי, בוא ננצל, זה רק היום. כן? אז אמרתי את זה ככה. תראו, הוא אומר עליי בזול, רק היום בזול, רק היום בזול. וכולם יורדים, וכל יום הוא חוזר על זה. כל יום הוא מתחדש. אז פתאום... היה שם שיעור של הרב שלום עופר שם, שיעור שם גם עשרות שנים, זה עבר לכנסת אחר, כנסת של ברסלב, לבן אחת. אז זה כנסת בן איש חי, בראשון. אז היה שם אחרי,
כן, תיקון של הרב שלמה עופר שם. אז עד שמתחיל שם את התפילות, מה שעושים, שמת כל חי, אז כמה שהם נכנסים שם לשמוע את השיעור. אז אחד אמר לי, צריך להגיד מילה, הוא חבר. הוא אומר, אני הבן שלו. אז הוא אמר לי שהוא נפטר. כמו שהם מאוד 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 אוהב תורה. כשהם מגיע לי באלת, בבתי כנסיות, לשיעורים, אמרו לו, מחילה, עכשיו שיעור פה. הוא אומר, מיד היה משנה מקום. לא חסר שיעור שום ביטל תורה. הוא אמר לי, שיעור? אז הוא אומר, רגע, שכרה, אני מספר את זה, הוא אומר, אני הבן שלו. אמר את כנראה באלת, ביקשו ילדים, ביקשו ממנו שיביא להם את הקלטה, הם רוצים להתחפש, להתחפש למוכר נעליים כמוהו. תביא להם את הקלטה, כיום וזול, נעליים וזול, התחפשו, יהודי חביב. הנה, אתה רואה איזה עובד, רק היום, רק היום, רק היום, והנה, מחר היה. הוא אמר לו, אתם מחירים מאוד זולים לנו, נכונו לברכה, מאוד זול. זה, תסתכל רק היום, יש לי מורס קונטרס, רק היום. זה היום, רק היום, זה כל העניין של ספירת העומר. היום! כל יום, היום, זה היום. נגיד לך, היום, כל היום, כל עוד, הנה עוד לא נרדמת, תנצל, תנצל. נצל את הבזר, נצל את היריד, יש יריד, תשים אנשים, וואי, עוד דקה זוכרים את הסוגרים, רוץ! כל יום זה יריד. כל יום זה יריד, תרוץ, תרוץ, תחטוף ממך, ערבי. כל הכוחות, תיקון לאט, תיקון חצות. תחטוף, תחטוף, תחטוף. אבל קשה לי לומר, זה עושה לי עומס. לא, לא, רק היום, רק היום. אז אין עומס, ואין מה לדחות למחר, אין מחר. מחר משיח מגיע כבר. עיקר העבודה, מי שרוצה לשמוע בקולו יתבהר דווקא בו, העיקר הוא שידע שהעיקר הוא היום די כאן, אי תשוב הדעת. קצת, אדם יכול לקבל קבלות. קבלות קצת, קבלות בפרופיל נמוך, יום אחד, כל אדם יכול. יום אחד. וביום הזה תגיד רק שעה אחת. בשעה תגיד רק חמש דקות ראשונות. וזה בחינת מצוות ספירת העומר, שהוא התחלה והכנה לקבלת התורה, להורות שאי אפשר לקבל, למעשה כל השנה הם צריכים לספור ספירת העומר. עושים את זה לפני קבלת התורה, שמזה תכין את עצמך לקבלת התורה, אבל מעשה צריך להמשיך את זה כל החיים. הרב שמואל אייזיק, היה לו תלמידים, שכל הזמן היו סופרים את הימים. הוא אומר בפורים שהשתקרו, הוא אומר, תגיד, איפה אתה אוחז בספירה? אמר לו את השעות ואת הרגעים, כמו שרבי נתן. יודע את השעות הרגעים, מה הוא עשה מיום שבא לעולם? להורות שאי אפשר לקבל את התורה, כי אם שיודעים שהעיקר הוא היום הזה, שהאדם עומד בו, ולא לדחות מיום ליום, כי כל ימי האדם מנויים וספורים, זה בכלל היום בקולו תשמעו. היינו תרצו לשמוע בקולו ולקבל את התורה, אי אפשר לכם לקבל כמעט די בחינת היום. נדע שהעיקר הוא היום הזה דייקה. תגידו, היום זה על הפנים. הפעם בקשר מישהו שישנים פה מיד. ותראה, שחרית לא עשיתי, נגמור את הסריה. שחרית לא, מנחה. תחתוב עכשיו, מנחה. מנחה פעמיים. מנחה פעמיים. זה יאוש. יש יום שער, תיכל בחורים, אני יכול לתאר מיליאן, לא דיברת את זה, אני יכול לתאר מיליאן, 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 אז לא באת ליריד בנץ, שפתחו את היריד, אז מה לא תבוא ליריד לפני שסוגרים? פוך, תרוץ! לא תבאת הבוקר, תבוא בצהריים, לא תבוא בצהריים, תבוא בערב, בוא! למה אתה תיקון דלי? תגיד עכשיו! אבל אם תרצו לשמוע בקולו ולקבל את התורה, אי אפשר לכם לקבל כמעט על ידי בחינת היום. נדע שהעיקר הוא היום הזה דייקה. היום הזה אנוכי מצווך לעשות. היום הזה, כי אנחנו אומרים קריאת שמע. והיו הדברים של מצווך, היום. כל הזמן בתורה יש היום, היום. וכן הרבה, היום דייקה, כי הגדל שמונים וסופרים שבע שבתות קודם קבלת התורה, שמחינת כלל ימי האדם, על ידי זה יוצאים מטומאה לטהרה. וממשיכים האמת והקדושה על עצמו. מה זה האמת והקדושה? שידע תמיד בכל יום ויום שעיקר הוא היום הזה דייקה. אל תעשה ריבויו ולא מיעוטו. לא כמויות, מרוב שהוא רוצה, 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 הוא לא עושה כלום. לא, רק היום הזה. תקח עבודות קטנות. רק היום, רבי נחמן תולשין נוהם מעבודות גדולות. אמר לו, תקרא קצת חומש רש"י, תקרא קצת תהילים. וזה נהיה רבי נחמן תולשין. שהוא הוציא את הליקוטי ההלכות, הוא נהיה מנהיג,
שהנהיג את כל אנשי שלומנו אחרי רבי נתן. מאיפה הוא התחיל טוב עבודות תנות? היה לי ילד יתום. מזה, אומר לי, תעשה קצת, תחטוף קצת, קצת, קצת. מעט, מעט. מעט, מעט הגרשנו מן הארץ. אתה לא יכול לדבר עם השם, תגיד ריבונו של עולם. אין ריבונו של עולם. אין לי דיבורים. תחזור אותם ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם. כי באום אלפיים ישבתי ליד רב נחמן בורשטיין, זה רציני לברכה. אבא של רב נתן. אבא של רב נתן בורשטיין, שבא, שהוא תמיד של מהראש, הוציא את הוצאת תורת הנצח, עד היום מדפיסים הספרים שלו. אז הוא אדם חיים, אדם מאוד מאוד חביב. אז הוא מדבר, אז הוא אומר לי, אחרי שחרית, הוא אומר לי, רבנו אמר, אתה לא יכול לדבר עם השם, תגיד ריבונו של עולם. ורבי נתן פעם אמר דיבור, אמרו לו, מישהו למד אלף דף גמרא, אתה רוצה להמחיש כמה חשוב גם תפילה? אז הוא אמר, לי יש תלמיד רב עוזר, שיודע לצעוק אלף פעם ריבונו של עולם. כאילו רבי נתן רצה להגיד שזה לא פחות מאלף דף גמרא, נגיד אלף פעם ריבונו של עולם. אז הוא חזן, אז הוא אומר, יש לי קלטת, אני עשיתי אלף פעם ריבונו של עולם, כל ריבונו של עולם בניגון אחר. ויצא לי בדיוק שעה. זה היה התמודדות. ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם. עכשיו, בכל הניגונים. אלף פעם ריבונו של עולם, יצא שעה התמודדות. אז תעשה, תן לי, תן לי להרנין, להרנין את הלב. לחטוף, לחטוף איזה עולם. מה חוכמה? הבן אדם אומר, לא, מה זה אומר לי להגיד לך ריבונו של עולם? אתה לא מבין שאתה סוגר לאנשים, אתה אומר רק ככה ורק ככה, אתה גורם שאנשים יעזבו את הכל. רבנו החכם הכי גדול מכל האדם. ראה את כל נכלי היצר, ראה את כל התחבולות שלו, חיצות כאלה. אתה לא יכול ללמוד, תשב ליד הגמרא, אני מאוד רוצה ללמוד, מאוד רוצה ללמוד. אל תגיד את זה בתור דיכאון, תדע שהנשמה שלך עכשיו שואבת מהספר כתב יד של הקדוש ברוך הוא. כמו שהוא תורת מ"ב. אתה לא יכול להתבודד. תגיד ריבונו שלום, לא יכול להגיד ריבונו שלום, בעצם שאתה יושב אומר רבנו, זה בעצמו. הכמיהה הזאת, זה בעצמו דבר גדול. החוכמה, איך שבן אדם תמיד יחיה את עצמו, לא חוכמה איך יפיל את עצמו. זה הכנה לקבלת התורה, לדעת שיש לאדם שידע תמיד וכל יום ויום, שעיקר הוא היום הזה, די כך, שזה עיקר בחינת קבלת תורה שכלולה מכל הימים והמידות, משהו מידת ימיים האי. זאת אומרת שהיא תהיה תמיד להתחדש, זה נקרא קבלת תורה, כל פעם להתחדש. אבל היה פה, כמו שהיה אתמול זה היה, זה עולם אחר, היום זה עולם חדש. אור חדש על ציון תאיר, יזכה במהרה לאורו, כל יום זה יום חדש. כל יום זה מתנה חדשה. כל יום אתה אומר, מודה אני חדש, בוקח עברים חדש, כל יום אתה נעשה מהרש בבריאה חדשה, כל יום זה חדש. לא, אתמול עשית, כמו שהיה אתמול זה היה אתמול, היום זה היום. אין שייכות. שם יזכנו בעזרת השם, שיזכה להתחדש. אמן. ספירת העומר תתחיל כל יום מחדש, ככה כל החיים מתחיל מחדש. אמן. יזכה לדבק בקדוש ברוך הוא, לחטוף, לחטוף. בסוף מכל ההתחלות האלה, הכל מצטרף לחשבון עצמו. הכל מצטרף, לא יודע אם התחיל לפעל, התחיל לפעל, התחיל לפעל, רבנו, הכדור מקבץ את כל ההתחלות, אפילו שהיה נפילות נוראות בין התחלה להתחלה. השם לא מסתכל, לא הביטה מביאתו. לוקח את כל ההתחלות, עושה מהם חומה עצומה, אני חומה. חומה עצמה ומגיע לאדם שצרה. אבל אם הוא היה משומע על היצע הרע, תראה כמה נפיות היה לי, כמה מחשבות רעות, כמה בלבולים, כמה דיבורים רעים, כמה כעסים. מה אני שווה, אני לא יכול לא סובל את עצמי, לא אוכל את עצמי, לא מקבל את עצמי. הוא אומר, זה היצע הרע, אומר. רבינו אומר, זה יום חדש עכשיו. אם אתה תשמע, לא יישאר לך כלום. כל יום יש סיבה למסיבה להיות עצוב. לא יודע כלום, עכשיו זה התחלה חדשה. התחלה חדשה. סימן מנחת רבינו אומר. אמרנו את זה בשבת, אם אדם לא חוגר את אותם כל פעם להתחיל מחדש, הוא לא יוכל לעבוד את השם. מי יהיה מה שיהיה, אני מתחיל מחדש. אם היצר אומר לך, אין לך עולם הבא, כמו שאמר לו, בעל שם טוב. כמו שעושים סוטת בעל שם טוב בשביל שפסח, אין לך עולם הבא. תחקור מות נרגע גם שאין לי עולם הבא. אני לא מעניין אותי, אני עובד הקדוש ברוך הוא. ובסוף היא יוצא בת קול, אומרת, הוא איזה עולם הבא. רצים רק לנסות אותך. וזהו הדין לכל יהודי. כל יהודי הוא בעל שם טוב קטן. כל יהודי יש כל מיני דמיונות, אין לי עולם הבא. כל זה עיקר איך להחליש לך את הרצון. זה כל מה שהבעל לא רוצה. הוא העלוב שבעלובים להחליש לאדם את התשוקה מהשם. עבודה של האדם, כמה שיותר להגביר את הרצון. איך? כל יום זה יום חדש. כל יום זה יום חדש. כל רגע אני אבל ילדים, חמש דקות רק אל תתנס. חמש דקות אדום את המקפסות.
לדעות את האישה, רק 5 דקות. אחרי זה, כאילו תיקח. אז עוד פעם 5 דקות. מעט מעט הגרשן מן הארץ. תזכה בעזרת השם, צריך להתבודד על זה. תזכה לקיים את זה, תזכה לצורך. ברוך השם.